היית בבית חולים שמה? כן, והתאוששתי בהדרגה אחרי, והתחלתי לרדת לאט לאט. יום אחד אני זוכר ששמעתי מרחוק שרים התקווה. זה דבר קצת פנטסמגורי אולי. ואני הייתי בפיג'מה של בית חולים, והלכתי לכיוון השירה. הלכתי, והגעתי לאיזושהי שיירה שעשתה איזו תחנה, מין חניית ביניים, שזו הייתה שיירה של הבריגדה שאספה פליטים. ואיך שהייתי בתוך הפיג'מה, סחבו אותי, אמרתי שאני רוצה לנסוע איתם, לא חזרתי לבית חולים. וכך הגעתי עם הבריגדה לטרוויזיו. לאיטליה. ככה במצב איך שהיית? כמו שעליתי, שם קיבלתי בגדים, ושם התחיל סיפור חדש שלי.